תודה לאלה שנשארו איתנו. אני רוצה לפתוח את המושב הנוכחי שיעסוק בקשרים שבין ספרות ואומנות. הודעה קצרה, הדוברת הראשונה שלנו, מירה קובובי, נבצר ממנה להגיע לארץ, ועל כן המושב שלנו מתקצר. אני מקווה שאנחנו נזכה להרצאות קצת יותר ארוכות בזכות היעדרותה של או בגלל היעדרותה של מירה קובובי. ראשון הדוברים שלנו היום הוא דוקטור גדעון אפרת, עוצר לאומנות ישראלית וחוקר של אומנות ישראלית. דוקטור אפרת פרסם בשנים האחרונות ספרים רבים שעוסקים באומנות הישראלית, ואני רוצה להקריא אחדים מהם. 100 years of art in Israel בהוצאת Westview ב-1998, The Jewish Derrida, הוצאת סיראקוז, University Press ב-98 גם, בספרייתו של אריה ארוך, בהוצאת בבל בשנת 2000, ובהקשר מקומי, בהוצאת הקיבוץ המאוחד בשנת 2004. דוקטור אפרת. גבירותיי רבותיי, קהל נכבד, אני למצב הזה לא פיללתי שאני אגיע, שיש לי יותר מדי זמן. אני אדבר לאט, אני אמשוך, אבל יש בעיה. אלתרמן באומנות הישראלית זה רומן מאוד מינורי, כן? ואי אפשר להגזים בו יותר מדי. אבל כאמור, ננסה. הדיוקן שאנחנו רואים כנגד עינינו, רישומו של הרשם, קריקטוריסט, הפורן, הנודע, אריה נבון, נעשה ככל הנראה סביב 1962, כשאלתרמן הוא בן 52, 8 שנים לפני פטירתו, בתקופה שבה עמל נבון על התפאורה לפונדק הרוחות של אלתרמן בתיאטרון הקאמרי. אני משתמש בדיוקן הזה כמבוא חזותי, להזכיר לנו שפרשת יחסי שירה ואומנות בישראל היא פרשה מורכבת, סבוכה ועמוקה, שפתוחה לפרשנות ביקורתית לכאן ולשם. ודאי היא, יש לה הצדקה היסטורית מלאה, אם אנחנו זוכרים ולו רק את היחסים העשירים שבין שירתו של ביאליק וספריו, ספיח אני חושב למשל, עם האיורים של עליו השלום, אריכה, אביגדור אריכה. אבל אני חושב בעיקר על השירה, על העיסוק החוזר של מורי ותלמידי בצלאל, לא רבים, ובכל זאת שמואל בן דוד ואחרים, באל הציפור ובשירים אחרים של ביאליק. אני חושב על הזיקה החזקה מאוד, ההיסטורית, ביוגרפית, אבל גם אמנותית, של נחום גוטמן, שלא רק רשם את דיוקנו של ביאליק עוד מעט 22, כשהיה בווינה ובברלין, אלא איורים שלו לשלמה והשמדה, איורים שלו ב-22 למתי, הנה אני מעריך, מתי מדבר. אני מהרהר, כן, ועוד ועוד, תפקיד הציפורת, ציפורת האירוטית, כן, בציורים של נחום גוטמן לשנות ה-20 וה-30, בתוך הפרדסים ומחוץ אליהם, היא עצמה קר נרחב לעבודת M.A. נאה, באפרופו יחסי נחום גוטמן ושירתו של ביאליק. יושב איתנו פה דוקטור אליק מישורי, שהרחיב על יחסי יוסף בוטקו, וביאליק, וביאליק, 23, אייר בוטקו בחיתוכי עץ מיניאטורים ברובם את שירתו של ביאליק, אבל לא רק מיניאטורים ולא רק את שירתו. אני חושב על הרומן הגדול שהיה בין חיים גליקסברג, כן, עם המעברו ב-29 להתגורר בתל אביב מירושלים, הוא עלה לארץ ב-25 מאודסה. כן, הספרו על ביאליק, ביאליק יום יום, מלא, וגדוש רישומים שהוא רשם את ביאליק, דיוקנאות
אנחנו מכירים דיוק נאות שמן של ביאליק ועוד ועוד ועוד. אנחנו גם יודעים על ביאליק, וזה חשוב לענייננו. ביאליק כפותח את הרוחות, ביאליק ככותב על אומנות, כן, בעולם ובארץ יחסו המעריץ לראובן רובין, מבוא לקטלוג שלו שהוא כותב ב-27, משווה את יצירותיו של ראובן לאגדותיה, לאגדות תלמודיות, לא פחות, לא יותר. כך שיש לנו, אני לא מתייחס על גרשוני, משה גרשוני, שבראשית שנות ה-90 מאייר את שירת ביאליק בסדרת תחריטים חשובה ביותר, שזכתה גם למבוא מרתק של דן מירון. אני אומר, ולו רק ביאליק פותח לנו פתח גדול לבחינה מתבקשת של יחסי אלתרמן והאומנות הישראלית. ראו גם ראו, כשאני אמרתי למזמיני אלתרמן והאומנות הישראלית, כמעט שלא היה לי מושג אם יש או אין תשובה לשאלת אפשרות היחסים הללו. אבל הייתה לי הנחת יסוד תרבותית ברורה שלא ייתכן שלא. שלא ייתכן שמשורר בשיעור ובחזאי בשיעור קומתו, וסופר של אלתרמן, לא יתפקד באומנות הישראלית, ולו לאור התקדימים. אורי צבי גרינברג, שהשפעתו ישירה ועקיפה על יוסף זריצקי ב-29 ועל ראובן רובין קודם לכן, על גוטמן בחלק מהאיורים שלו. אני חושב בעיקר על איורים ב-29. ואם אני אומר 29, האקוורל המופלא שזריצקי יוצר בעקבות באוזני נער אספר, שמתפרסם בעיתון למחרת פרעות תרפ"ט, אודות אותו נשר אשר על מיבה מקדרון, ואף היף מעל הר הבית מטיל את צילו השחור, כן, ויבח, ואז ראיתי משיח עוזב, כן, בדמות נשר עוזב את הר הבית, וזריצקי מצייר בדיוק את התמונה הזאת של הנשר השחור המטיל את צילו על מסגד הסלע, לא מזה, על כיפת הסלע, כי זה לא מסגד, כן? ועובר בעקבותיו, בעקבות הנשר לתל אביב. ראו, ואני אומר, שלונסקי, רוחו האקספרסיוניסטי של שלונסקי המוקדם מ-23, דווי, שתוכלו למצוא להדים אצל רובין המוקדם, או שירת גלבוע שלו, שתוכלו למצוא להדים, לא ישירים, אבל הרוח, רוח של שירת החלוצים שלו מ-25. תמצא את ביטויה בתפיסת מושג האדמה של הציור הארץ ישראלי, ועוד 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 ועוד. הסיפור של שירה ואומנות ישראלית הוא סיפור מורכב, מרתק, עם עליות וירידות, עם סיאו עד 48 ומ-48 וההפשטה הישראלית מתחיל להתפוגג הקשר הזה, שהיה גם קשר סוציולוגי בבתי קפה וזיקה, כן, בין ליטווינובסקי לבין ביאליק, כן, של שנות ה-20, כן, ליטווינובסקי חוזר פעם שנייה לארץ ב-1919, בעלייה שלישית, כן, ברוסלן, כן, מתפתחת ידידות עמוקה, זה התרועעות בבתים, זה התרועעות בבתי קפה, וכך הלאה. הדברים מתפוגגים עד עד, אם כי לא לאחר הגמרי, אם נזכור, ברשה לעצמי לדבר, את הזיקה הישירה שהייתה בין עזרא זוסמן ואביגדור סטימצקי, איש אופקים חדשים של ההפשטה הישראלית. גם היו יחסים. אני חושב כמובן על הקשרים התרבותיים, אומנותיים, בין אומנים כמו איגל טומארקין, או כמו יוסל ברגנר ושירתו של נתן זך, שהם נדרשו לה בתקופות שונות, הציורים המפורסמים של ברגנר לסוס העץ מיכאל, למשל. אני חושב על הזיקה אישית ואומנותית שבין פסל חשוב כמו יעקב דורצ'ין לבין ידידו מאיר ויזלטיר, וסדרת הפעמיים שיצר עבודות בעקבות מוצא אל הים, שירו של מעורר הצמרמורת של ויזלטיר, אודות אותה קשישה שהיא התאבדה בים תל אביב. אני חושב על שירת עמיחי וה... השראה שהיא נתנה לציירים כמו יצחק פוגאץ', פחות מוכר בירושלים, איוון שוובל הירושלמי. בקיצור רבותיי, יש לי את מלוא ההצדקה לבוא ולשאול
איך האומנות הישראלית הגיבה לנתן אלתרמן. אבל כמוזכרים עד כה, שלא כמשוררים המוזכרים עד כה, שלא כביאליק שאמרנו שגילה עניין עצום באומנות ומעורבות אדירה באומנות החזותית, אסף אומנות חזותית, קנה לביתו, שלא לדבר ביתו שלו כיצירת אומנות בפני עצמה ברחוב ביאליק. אורי צבי גרינברג שהיה בין המניחי היסוד לניקוי שיפוץ מגדל דוד, כן, סביב לקראת 1920 והפיכתו למקום של תצוגות, שלא לדבר הוא עצמו כרשם חשוב מאז שנות ה-20, או השיתוף של אומנים חשובים שהוא שיתף בעריכתו ב-22, כן, את אלבטרוס וכו' וכו'. כלומר, אנחנו מדברים על משוררים, שלונסקי שפתח תערוכות של אומנות, שהתרועע עם אומנים, שהיה נשוי לאומנית. אנחנו מדברים על מערך יחסים שבו המשוררים הם עצמם קרבו את אנשי האומנות, מה שלא נוכל להגיד על שלו, על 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 אלתרמן, ש אם אתם בוחנים את ספריו מאז 38, מאז כוכבים בחוץ, מרבית ספריו למעט ספרי הילדים הופיעו דרך קבע ללא איור, לא על הכריכה, כן, לא על העטיפה, ולא בפנים. עניינו של אלתרמן באומנות החזותית היה מוגבל מאוד, אפילו כמוטיב ביצירתו, קצת בכנרת, בעוד איזה שיר או שניים, ולא לא, לא הרבה יותר מזה, אני לא אכנס לפן הזה, כן. כמובן, בולטת וחורגת פרשת יחסיו האישיים הרומנטיים האזיים, כן, עם הידועה בציבור שלו צילה בינדר, שאתם רואים דיוקן שהיא רשמה את אלתרמן בקסית בשנות ה-50, שהיא הייתה רשמת מכוננת, לא מהמרכזיים, לא מהציירים המובילים והמרכזיים של האומנות הישראלית בשנות ה-40-50 ואילך, ובכל זאת הייתה מוכרת ולו כבת זוגתו של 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 אלתרמן, שהיא הייתי אומר בתוקף יחסיה זכתה לכך שתאייר מספר ספרי שירה, בעיקר כאמור ספרי ילדים. אני מראה לכם למשל את שירי הילדים שלה שהופיעו ב-1972, שנתיים אחרי מותו של אלתרמן. אני רוצה להזכיר למשל את ספר התיבה המזמרת מ-1958, פה משהו הרע בעברה של הדיסק און קי אל תוך המחשב הזה, ופתאום קיבלנו פסי רוחב בצהבהב ואפור שאינם במקור, כן? על כל פנים, המקור הוא אחד מהרישומים שמלווים את השיר מעשה בחיריק קטן, על מסעו של החיריק, אתם יודעים, אל ראש הוו כדי לברוא את החולם, כן? שיר מקסים שרק אני אקרא לכם שורה או שניים. כך עמד הוא גבוה וכל אותיות, מקצדף עד קצהו גדלו מביעות, מספרות בשבחו, נדחקות מכל צד, לברכהו, ולא אותיות בלבד. גם מילים, כן, אפילו מילים שלמות, הקיפוהו סביב בתקתוק מצלמות. ומה שעושה צילה בינדר ברישומה, בהחלט הראוי הזה, כמובן מתרגמת את זה לאיזה מסע העפלה אקזיסטנציאלי של כיבוש הר, כן, אינה עוסקת בה, כן, אינה עוסקת בחיריק, אלא עוסקת באדם. ומבחינה הזאת לוקחת את האנשה, את הפרסוניפיקציה של שבשירת אלתרמן כפשוטה, ומעבירה אותה לתחום הכאמור הקיומי. איורים של שירת, אני בא מהקצוות אל המרכז, אני בא מהאיורים, ששוב איורים שהופיעו לשירת אלתרמן, אומר פעם אחרונית, בעיקר כמעט רק, אני אומר כמעט רק מתוך דקדקנות מדעית, כדי שאולי שם אני אחתי, אני לא מכיר האיורים לשירתו המאוחרת. אני כן מציג פה את פזמוניו, ספר פזמוניו של אלתרמן, שהופיע במדוע זה סרבן 2002 בהוצאת הקיבוץ המאוחד, כאשר
אוקיי. אני אמרתי למכשירנים, אני לא אוהב את הרומן הזה. טוב. כאשר מנשה קדשמן ואימא שלו בילהה, זיכרונה לברכה, כן, שהייתה אחראית שם על האלמנטים היותר ילדותיים שאתם יכולים לראות, כן, קדישמן כמובן אחראי לדמות ההשראה הזאת שמרחפת מעל פני תל אביב, אבל זה מקרים חריגים, מקרה חריג מאוד, כן, שירי ילדים מוקדמים. טוב, אני מבקש תסדר לי את זה, בגלל זה בלתי נסבל המצב הזה. אנשים כמו דני קרמן או כמו אבנר קץ, אומנים מכוננים, כן, תודה רבה. חן. נקטו לא אחת, בעיקר קרמן, ביורי ספרי ילדים של אלתרמן. אני ראיתם כבר את הדבר הזה, ב-1961 דני קרוון, כן, מוזמן ליצור את התפאורה לכנרת כנרת בתיאטרון הקאמרי. אגב, כל התפאורות של, כן, היו בתיאטרון הקאמרי. זוהי אפיזודה אחת מתוך סדרת אובייקטים תפאורתיים שדני קרוון הציג, כן, הציב בדרכו הדקורטיבית, אפרופו סגנונות דאז, במרכז הבמה, אם כן, 1961, אתם ראיתם פה את הרישום של אריה נבון לפונדק הרוחות, כן, אותה תפאורה ריאליסטית מגית שבה אמורה ההצגה להתרחש בחלקה הגדול, והתמונת הפתיחה הזכורה לכל מי שזכור ראה את זה, כן, הצגתו של בימויו של גרשון פלוטקין לאסתר המלכה, מחזה בעייתי מאוד של אלתרמן, אבל הפתיחה הזאת שכל הבמה הייתה כמעין שטיח פרסי אחד גדול והדמויות עמדו עם תלבושותיהם מסוגננות ויצרו את הטבלו הזה של דוד שריר, כן, הצייר והתפורן דוד שריר. זה פחות או יותר מסכם את הרומן של האומנים הישראלים ברמת איור ותפאורה עם האומנות הישראלית. אם זה היה הסיפור, זה לא היה מעניין אותי ולא הייתי עומד פה. כשאני עובר לתחום הציורי פיסולי פרסה של האומנות הישראלית, אני קודם כל חוזר לבצלל החדש של שנות ה-50, אל בצלל היקה, ואל אותם שיעורי עיצוב כתב ואיור שבהנהלתו ובהנהגתו של ירחמיאל שכטר, זיכרונו לברכה, כאשר לעתים רחוקות תלמידי בצלל, נוסח, כן, זיווה קרונזון, שישה אז, שהם היה משפחה עם א' בסוף, כן, בוחרים בשיר של אלתרמן ויוצרים לו את האיור במקרה הזה מתוך, כן, מתוך שמחת עניים מ-1941, הזר מקנה לכן רעייתו, שאתם יכולים לקרוא את הפתיחה שלו. דמות הזר הפלאי, כן, האניגמטי, המסתורי, שמופיע כאיזה צל שחור מאחורי האישה, מתהפך בחיתוך עץ מקביל באותה סדרה, כן, לדמות לבנה, כשהפעם האישה היא עצמה, שהופכת גם לצעירה הרבה יותר, הופכת ללבן. אני רוצה להזכיר לנו שתי פרשנויות לשיר הזה. הפרשנות של דן מירון שראתה בזר המקנה לחן רעייתו את קנאתו של המת החי, שכל שמחת עניים היא מהלך של ביקורו של מת חי, במקרה הזה מקנה לרעייתו, אשתי, כן? אבל בה בעת אני רוצה להזכיר, וחשוב לי להזכיר, את פרשנותו של מרדכי שלו, שראה בשיר יחסים בין אב נעדר, שהוא אלוהים, וביתו שהיא היהדות, כאשר כל המערך היחסי מושפע לא מעט מאותו, ואני על קבו כמו עית חג שמהדהד למרדכי שלו את הברית בין הבתרים. כלומר שיש פה ברית בין אב לבין בת, והיחסים האלה הכפולים בין אשתי שנאמר פה לבין אפשרות של באב ובת,
מוכרים היטב מהסאגה האלתרמנית, אפרופו יחסים, כן, עם ביתו. למה זה חשוב לי להגיד את זה? חשוב לי להגיד את זה בגלל שזיווה קורנזון, שהיא אומנית בעלת זכויות, היא גרה מתגוררת בניו יורק, כן, איבדה את אביה. אביה נפל ב-1948 במלחמת השחרור, כשהיא ילדה בחיפה. ומי שמכיר את יצירתה יודע עד כמה ציוריה, מיצביה, פסליה, האובייקטים שלה וכך הלאה וכך הלאה, עומדים ללא הפסק בסימן האבל העצום והגעגוע האדיר לאב הנעדר. ואפשר מאוד מאוד שהבחירה שלה בזר מקנה לכן רעייתו במובן המרדכי שלוי, ולכן גם היפוכה כאמור בהמשך, כן, כן, לילדה, כן, מסביר לנו משהו מן הבחירה הזאת. ב-1967, ימים קצרים לאחר מלחמת ששת הימים, כשהארץ עולה על גדותיה באלבומי ניצחון ובמה שקרוי האופוריה המפורסמת, שאנחנו משלמים את המחיר עליה עד הרגע הזה, כן? יוצא טומארקין בתגובה קשה, בתגובה מהופכת לחלוטין של דמות חייל שכמותו לא הכירה אומנות ישראלית עד אז, כן? והוא קורא לפסל הזה שהוא באוסף מוזיאון תל אביב, כן? הוא הלך בשדות. כן, הפסל הזה שמציג לנו את החייל המשוסע, כן, מבט מקרוב יגלה שהוא מוציא לשון מבזה, עבר מינו שלוף החוצה, הוגדוע ידיים, ובעיקר פגז גדול בבטנו. אנחנו יודעים היטב שטומארקין לא הגיב להוא הלך בשדות, לאורי של משה שמיר, גם שבהתבטאויות ברעיונות הוא דיבר על היש, אני מצטט, יש לי בחילה מכל המיתוסים האלה, כן? אבל הגיב יותר במישרין לשירו של אלתרמן, האם השלישית, כן? שמופיע בכוכבים בחוץ כידוע ב-38, ולשורות המפורסמות, בני גדול ושתקן, ואני פה כותונת של חג לא תופרת, הוא הולך בשדות, מכאן לקח שמיר את השם, הוא יגיע עד כאן, הוא נושא בליבו כדור עופרת. העיסוק של האומנות ישראלית באלתרמן, אני קופץ רגע כדי, אני עוד אחזור ל-67-8 מיד, אבל אני מביא אתכם רגע אחד ל-89-91, לסדרה ציורים בשם ארטיפיסיליה נטורליה, של תמר גטר. זה ציור לא ידוע שלה שנקרא סימניה. כאשר שני הדיוקנאות פה שאתם רואים, אגב שהתחתון אינו דומה, שניהם, אני מדבר מפי האומן, אומנית, כן? שניהם דיוקנאות של נתן אלתרמן. אתם שמים לב שהציור כל כולו עוסק בבית ובדגלים. הוא עוסק בבית הלאומי. הוא עוסק בסמלים לאומיים. ואלתרמן מופיע פה כסמל לאומי כפול פנים, כאשר הדגל גם כן הוא עצמו מופיע פעם כדגל כזה, הכחול הלבן, הוא פעם כאיזה בד לבן, ספק סמרטוט, ספק מגבת, ספק בד ציור, אוקיי? בגלל שהיסודות של הציור, כן, נמצאים פה כל הזמן ברקע, היחס בין אומנות לבין סימבוליזציה לאומית, וכל הניסיון פה ליצור גיאומטריות, כלומר זה צורות ורסוס תוכן, כן? כאשר העניין של ארטיפיסיליה נטורליה, טבע מלאכותי, כן, שיוצא באופן ברור, וטבע, כן, טבע דומם, כן, טבע דומם של התפוזים הללו, תמיד בכפילות, תמיד בשניות, עם שתי אופציות, באדום, בצהוב, כן, וכך הלאה וכך הלאה, חל על האלתרמן השחור ואלתרמן הלבן. זה אלתרמן שתמר גטר נדרשת לו לא אחת בהרצאות ומאמרים שלה בשנות ה-80, שהיא נוקטת בעצם בביקורת המפורסמת הנתן זכית, כן, כנגד אלתרמן, כנגד המלאכותיות, ארטיפיסיליה, נטורליה, ארטיפיסיליה של נשיקת טבחת, כן, של רקיע פטל, כן, רקיעי פטל, של פונדקים, אנחנו מכירים, כן, את הטרמינולוגיה האלתרמית שהוא שמע לא אחת ודאי על די נתן זך וממשיכיו במלאכותיות. אם כן, יש פה נקיטת עמדה ביקורתית כנגד האלתרמן הלאומי הזה ונגד המלאכותיות של הטבע האלתרמני מצד, כן,
זו שבאה, כן, ומציגה את עצמה פה במין עירום שכזה, עירום בעירייה אל תוך שאלת הבית הלאומי ויחסה של האומנות כלפיה. היותר, האמת, נתחיל את המשפט אחרת. כשאני אמרתי הן להזמנה לדבר בפניכם, וכשאני הנחתי איזו הנחה בלתי מבוססת שחייבת להיות תשובה לשאלת היחס בין אלתרמן לבין האומנות הישראלית, כמובן שבראש היה לי שיר אחד בלבד, ובעיקר, מגש הכסף. כי כמו רבים מאיתנו בשביל אנשים מבוגרים, כן, גדלנו על המיתוס הזה, גדלנו על תפקסים בימי חג העצמאות, אני זוכר באפקה של ילדותי את קלצ'קין, כן, פייל קלצ'קין עומד על ארגז תנובה ובפני הנוער של אפקה משורר בפאתוס את, כן, והארץ תידום, אין שמיים עודמת וכולי וכולי וכולי. ולכן אמרתי, לא, הייתכן ששיר מיתי כל כך, שאנחנו יודעים גם שהיו לו הידרשויות פרשניות מרתקות מאז 88, כש... שוב, דן מירון גילה אותו מחדש ועסק פה, והיה גם אריאל הירשפלד ואחרים, כן? הייתכן שלא יעלה. והנה מצאתי לא מעט. באוסף מוזיאון פתח תקווה, במחסן, מוזיאון פתח תקווה שינה את זהותו לחלוטין, הוא אוונגרדי, הוא עכשיו עוסק במיצבים סביבתיים, מושגים, פוליטיים וכו', אבל במחסן שלו מחכה הציור הזה מראשית שנות ה-50 של אהרון גלעדי, ושמו הרשמי מגש הכסף. עכשיו, נכון, לא תמצאו פה לא מגש ולא כסף ולא נערה ונער ולא דמות האומה ומי אתם וכך הלאה והשאר יסופר בתולדות ישראל. לא, אבל יש פה משקע אחר, משקע של אבל, כאשר גלעדי נוטל את הדימוי הקבוע שלו, האולטימטיבי שלו, המשפחה, האם והבנים, כן? ומציג את כולם באיזו סצנה של הרכנת ראש, כן? האם זה בבית קברות, האם זה ודאי ביום זיכרון, כך או אחרת, והאבל, האבל המשפחתי הזה, בסימן הילדים הקטנים, עם השם, כן, עם השם מגש הכסף, מעלה בעל כורחו, כן, לתוך הציור, את התודעה של השיר ההוא. ב-1968, זמן קצר מאוד אחרי שתומרקין יצר את הגרסה שלו, להוא הלך בשדות, יצרה בתיה לישנסקי תבליט ברונזה. חברות וחברים, לא אכחד, אין זה הרגע הגדול של האומנות הישראלית, המפגשים שלה עם אלתרמן. ברוב מכריע של היצירות שתראו, שראיתם ושתראו, התוצאה היא די מגומגמת. אין, האיכות איננה מרקיעה. ואף על פי כן אני בא ואומר, תראו, אלה הם הנתונים, אוקיי? והנתון הוא שבחצר של יד בן צבי בירושלים, תמצאו שם מבויש בין השיחים את התבליט הברונזה הזה שנקרא, קרוי, מגש הכסף, שנוצר ב-68 על ידי לישנסקי בבחינת תללי נורים עבריים, בבחינת תודה לנוער העברי על מעלליו במלחמת ששת הימים. ובראש באמת החבורה הזאת של יפי הבלורית והתואר, אם לשאול עכשיו איזה כמה מילים מחיים גורי, כן? מהלכים לא רק הנערה והנער, כן? הולכים בסך ומובילים כמי שמחזיקים לכאורה בנשק שלא נראה, אבל כולם שם יוצאים אל הקרב, כן? הם מוליכים את הנוער העברי, הנאה, היפה, הבריא, הצעיר, שצומח מתוך ים השיבולים של הגבעת רון, אוקיי? כן? לקראת החובה הלאומית, כן? ב-68, כן, ימים ספורים לפני שחנוך לוין יוצא עם את ואני במלחמה הבאה, לתוך שנה מלכת האמבטיה, כן, עדיין שירת ההלל לנוער העברי אין בה שום ספקות ושום סדקים. ב-77 פסל נשכח אך ראוי בשם אשכנזי, איש נהלל, סליחה, מרדכי כפרי, איש נהלל, יליד 1920, נפטר בנהלל ב-2001, גיל 81, ב-77 יצר את הדגם הזה, כן, למגש הכסף, אוקיי? המגש הכסף שלו עומד, אתם רואים, בסימן הנערה והנער. לא תראו אותם כבדי חול וחגור,
כן? לובשי חול וחגו וכבדי נעליים, לא, אפילו הנער במורטל בחלקו העליון. וגם ללא ספק יש בהם מימד של איזושהי אנושיות צנועה, אוקיי? וסוג של רגישות שאפשר לקרוא לה הומניסטית, ודאי שמשווים אותה לרגע כן, לנערה והנער של התערוכה הסובייטית הגדולה מ-37, פסלה הידוע של ורה מוכינה, כן, הסוציאליסטית, כן? זה לא הפאתוס הזה, אני גם רוצה להיזכר פה, להזכיר לכם, לציין, אינני יכול להראותכם בגלל שלא הצלחתי לשים את ידי על הדימוי החזותי, אבל אני ראיתי במו עיניי בחצר מצפת, בחצרה של פסלת שהלכה לעולמם, של נעמי שינדלר, כן? דמויות עץ בגובה כמטר, מטר ועשרים, של נערה והנער, שוב צנועים, תמימים, דקים, רכים, ושם העבודה היה מגש הכסף. כך שישנה המגמה הזאת של ההומניזציה לעומת ההירואיזציה של בתיה לישנסקי, ההומניזציה שעליה אנחנו מדברים עכשיו. ב-1974 יצרה מיכל נאמן, ממש בתחילת דרכה המקצועית, מיכל נאמן היא אומנית חשובה מאוד בחזית האומנות הישראלית, יצרה את הציור כתב הזה, הנושא את המילים מגש הכסף, כאשר אתם יכולים לראות פה כתוב בצהוב ופה יש לנו בסופית. קודם כל מגש הכסף בצהוב, את הצהוב הזה אנחנו מכירים מעבודות כתב שלה מ-74 שבהם היא עסקה הרבה מאוד בהלכות קורבן ובמרכזם סולת בלולה בשמן, אוקיי? בלולה בשמן. והצהוב הזה היא אותה בלילה בשמן שקשורה ומעלה בתעדינו ובתודעתנו הלכות קורבן, כך שאנחנו עוסקים פה עדיין בזיכרון הקורבן ההוא, כאשר אנחנו רואים שלא כתוב פה פי סופית במובן של פי א' כידוע, אלא היא כותבת פי, בכלל פה סופית. כלומר יש פה איזה פה הסוף, כן? היא עוסקת בסופיות, היא עוסקת באובדניות. כלומר משהו במגש הכסף שלה, אגב שהוא עצמו, כחלק מסדרת כל עבודותיה, עבודות הכתב שלה, ב-74-75, והן רבות, עם מילים כמו המלך המלך, ארץ אוכלת יושביה, גדי בחלב אמו, כן, ועוד ועוד, ואני אומר, גדי בחלב אמו, כן, לא תאכל גדי בחלב, גדי בחלב אמו, כן, עוסקים לא רק במוות, באכזריות וכולי, אלא שמוגבלים, כל הטקסט תמיד מוגבל על ידי פורמט נתון של נייר כזה או נייר כזה או בת כזה וחחלה, כלומר, מגש הכסף הוא סוג של מלחציים. מגש הכסף של מיכל נאמן הוא הלחצה, הלחצה לאומית שמחייבת את האמירה הלשונית אומנותית הזאת עם תודעת הסופיות, כזכור, שנלוות ליצירה. אני לוחץ פה על דברים שאני לא צריך ללחוץ. תקופה לא קצרה אחריה, ממש בשנים האחרונות, יוצרת אומנית צעירה תל אביבית, הרצליאנית, אני לא יודע בדיוק איפה היא גרה, על כל פנים היא בשפלה, בשם הדר גד, ציור קטן, 30x30 סנטימטר, בשם מגש הכסף. אוקיי, אתם מבינים את הציור, כן? וברור שזה עושה כבר בחברה ישראלית, ומה קרה למגש הכסף ההוא? ומה קרה למושג ההוא של מגש הכסף והקרבה בחברה החומרנית, שלנו. אבל מי שמעניין אותי משהו, ואם היה לי סיבה אמיתית ובדיעבד לבוא פה ולהקריד אתכם ולכם בדקות הארוכות הללו, הרי זה ידידי מורי ורבי עליו השלום, אברהם אופק, שאולי הגיע כדרכו, כן, למעמקים שבטיפולו באלתרמן, שאף אומן ישראלי אחר לא הגיע אליו. ב-1985, כן, יצר אברהם אופק, זיכרונו לברכה, הוא נפטר בינואר 1990, זה מגש כסף. הצהובים האלה שנראים פה החלודה, הנחושת, זה תעתועי צילום ותאורה. המגש הוא כולו מוכסף. במקום נערה ונער, אגב, המגש הוא בית. שוב, חזרנו לבית לאומי, אם תרצו שהוא גם בית אישי. בית משפחתי, בית אקזיסטנציאלי וכו' וכו'. במקום נער ונערה שלנו איש ואישה מבוגרים, שעומדים בפני, כל אחד מחזיק קערה ואחד מחזיק מגש, אוקיי? ומתוך קרוב לפיהם מעין משהו דמוי מיכל לקי או לדם, כן? או קרן שפע או קרן ישועה, קרנו של יצחק,
כך או אחרת בסימן של כאב קורבן, כן, קורבן, קורבן, קורבן חיים. באותה תקופה, זמן קצר מאוד לאחר העבודה הזאת, שעוסקת בבית, גורליות של הבית, הבית כגורליות, חיי האומן וגורליות המשפחה שנחה עליו, באותה תקופה הוא כבר חולה במחלה, במחלה קשה. והקורבן האישי הזה הוא קורבן קיומי אישי שלו. כלומר, יש פה פרסונליזציה, אקזיסטנציאליזציה של כל הפתוס הלאומי הזה של מגש הכסף, כן? אבל זה כשלעצמו בבחינת ספקולציה, כל מה שאני אומר עד עכשיו. אבל אני מפנה תשומת לבכם לשיר כערת הכסף מעת רבי יוסף האזובי מפרובנס מהמאה ה-13, שקורא אברהם אופק במסגרת קריאתו במקורות יהודיים מאז 75 ומעין חזרתו בתשובה. בעיזבון שלו מצאתי את השורות הלא סדירות הבאות. בשירת יוסף האזובי ז"ל, זה איילת חן ונער. השירה נכתבה לחתונת בנו, משווה אותם לאברהם ושרה. תללי נעורים, בגדים צועים, הופכים ממחלצות חתן וקלה. מגש הכסף, שתי כוסות המים, של המלצר לעומת הכהן. עוד מיד נעביר. עוד בעניין זה, מה בין כהן למלצר? צורת ההגשה, צורת הכלי. מגש יד אחת, כערה שתי ידיים. מלצר זה קשור פה ושם במעשה הקורבת. כהן מתייחס לחומר בכובד ראש מקודש, כי כל פירוך חשוב בהתארות. במקביל לקריאה בכערת הכסף, באותה שירת חתונה, והעיסוק בקערה, אוקיי, שעליה כותב קערת החתונה, שכל מגש הכסף עניינו טקס חתונה, מבקש אברהם אופק להתפלמס אז במאמר שהוא שולח לידיעות אחרונות ולא עונים לו ולא זה ולא מפורסם הדבר עד היום הזה, ששם הוא בא חשבון עם דן מירון שלו בפרשנותו לשיר הפנים בראי המגש, כן, למגש הכסף, הופיע בידיעות אחרונות באפריל 88, קובל נגדו אופק שהוא לא התייחס, הוא לא ראה את החתונה, שהטקס הוא טקס חתונה, שהחתונה היא בין האומה שהיא הקלה, כן, והנער והנערה הם איש, אישיות אחת שבאה לה, כן, להיות ממומשת בטקס הזה, כטקס כלולות. בעבור אברהם אופק, הפרשנות של מגש הכסף כחתונה העלתה בתודעתו את ההבדלים שבין המלצר לבין הכהן. האומן הוא הכהן. האומן ככהן הוא נושא את הקערה. המלצר, כן, המשרת, כן, האקרובט המשרת הכליל, מגיש לכם את כוס המים או כוס היין וכולי על הטס. לא רק זה שהוא הקיש מפה ממגש הכסף איזושהי תפיסה לגבי ההבדל של האומן ככהן לעומת האומן כמלצר, מה הוא מגיש. והקערה היא בעקבות קערת הכסף, קערת החתונה של האזובי, אלא מכאן ואילך היה לו עניין עצום בשנתיים שנשארו לו, כן, במגש הכסף בפרט ובשירת אלתרמן בכלל. למה כוונתי? כשאתם באים לאוניברסיטת חיפה לכניסה, אתם נכנסים משני הצדדים ציורי קיר, כן, בסימן שעשרות מטרים מכל צד בנושא ישראל נקודותיים החלום ושברו. סופו של המסע, שאפשר לדבר עליו שעה וחצי וזה לא יספיק, כן? סופו של המסע בשיעור, שיעור במובן הכפול של שיעור בכיתה ושיעור לקח. בשיעור בכיתה יושב אברהם אופק פה בפרופיל, המרצה הוא פרופסור אברהם קמפ, אז ראש החוג לאומנות ומזמין הציור הקיר, ומלמד את אופק, את בני משפחתו, את חבריו הטובים וכולי, השיעור, שהוא בבחינת גם שיעור של לקח וצוואה, איך אמורה לפי אופק להיות האומנות הישראלית. אז אתם רואים את ציורו של, כן, מניח התפילין של שגל מ-1914, לצד נמרות של דנציגר מ-39. כלומר, כנעניות ורסוס יהדות, מקומיות אנטי-יהודית, אי-יהודית ואנטי-יהודית, זה תובנה אחת, בסינתזה דיאלקטית בלתי אפשרי, עם יהדות ומסורת יהדות, כזה היה החזון של אופק. אבל זאת לא הנקודה, כי זה לא אלתרמן. כי הסיום הוא השיעור האחר. השיעור של המורה לטבע, כן, שמלמד אותם את צמחי ישראל, אנחנו יודעים בדיוק מאיזה ספר הוא משתמש בו, את הילדים, מתחת, אתם רואים, מתחת למנגנת בכינור, כן, שהיא כשלעצמה גרסה נוספת של חשיבות החושניות האומנותית
במהלך חינוכו של הדור, האמונה של אופק בחינוך, אגב שאפשר לדבר הרבה מאוד על העובדה שפה כן, אין לה אוזן ושעיני העצומות, אופק לא היה תמים בנקודה הזאת. הנקודה שלנו היא הצבעה שלה על הדג הזה. אופק של 88, הקיר נוצר בין 86 ל-88. מאז 76 עד 87, כן, אופק נמצא, עוד 88, בחיפה, בגורר בחיפה, אחר כך הוא חוזר לירושלים. כן? ואז הוא מרבה לעסוק בדייק. כן? והוא נתפס לדימוי של הזיל והפלטה, דג הזיל והפלטה, כן? שחבריו הדייגים דגים איתו שם במפרץ, ואשר הוא יוצר כן? רישום שלו בעקבות, בעקבות ספר זואולוגיה, והוא כותב, אגב אתם רואים פה סקלט דר זלברס פלטה, כן? והוא כותב מתחת מכתב, כן, אגב, טוב, מכתב אלא מסתכל ברישום הזה, אף על פי שהייתי מעדיף כי הציור ידבר בעד עצמו. השבוע 40 שנה אחרי גמר מלחמת עולם שנייה וכל מה שקרה, בדרך מוזרה שמעתי מדייגים, אנשים נהדרים מדברים על פלטה כסופה, הלא היא מגש הכסף. מגש הכסף זה בוודאי מזכיר דבר מה נוסף, מה דעתך? בספר טבע מצאתי רישום השלד של הפלטה הכסופה. מגש הכסף, כסף, חוט השדרה שלו, ככה זה במקור, בחיפה. הוא בדמות מפת הארץ, ירוק לאורך החופים וצהוב בפנים, ונקודות במקום הערים. עשרת הצלעות הגדולות הן רמז לשבטי ישראל וצבען צבע הים. מה לעשות? אין אלא מה שמונח לפנינו. הכתובת דומה לכתובת אחרת שהייתה בשערי הגיהנום, אוקיי? ארבע אתמח פריי, כן? ולכן, כן, הסקלט הזה של של הזילברפלטה, או הזילברפלטה, אך, אני נוגע פה בדברים שאני לא צריך לגעת בהם, כן, בסקיצה הצבע הזאת כותב אופק גרמנית, בגלל שהזילברפלטה שלו, והשיעור המסיים את המהלך הטרגי, של תקוות ונפילה לאורך ציורי הקיר החשובים האלה שלו בכניסה לאוניברסיטת חיפה, סופו בתודעה של השואה ובזיכרון השואה, אוקיי? בזיכרון אושוויץ, ולכן השלט הזה הכמו גרמני. מגש הכסף שלו הוא הרבה יותר משהו מלחמת השחרור, הוא מלחמת השחרור פלוס, כן? הוא תודעה מורחבת יותר. אבל אני לא מסכם בזה את הסיום, כי יש בו הרבה דברים מרתקים להגיד על הפרק המסיים הזה של הציור קיר הזה, אבל זה לא הנקודה שלי. הנקודה שלי היא להגיע לחלק האחרון של ההרצאה, והיא קשורה לעובדה שב-87, חודשים ספורים אחרי שאברהם וטלמה אופק מאבדים את הבת שלהם, ששמה קץ לחייה בקפיצה בתל אביב, בראש גב, הם נוסעים למצרים. ומה שאברהם אופק מגלה במוזיאון של קהיר ובמערות הקברים וכולי, מערות המלכים וכולי, לא ירפה ממנו עד יומו האחרון, כאמור ינואר 1990. אני מביא את זה כסיבור עין ורישום של חנות ונשר מצרים שכאלה, שעשויים להסביר את ההתקרבות הרבה שלו לשירי מכות מצרים, כן? והטרגדיה של נועמון המצרית, כן? על רקע 39-41, זמן כתיבת השירים האלה, מלחמת העולם השנייה וערב, ערב, 39-44, סליחה, גמר השירים, כלומר, כולל השואה. אני מראה לכם ציור, בסדרת הציורים האחרונה והמופלאה של אברהם אופק ב-89, זה נקרא לחברינו היורדים מארץ ישראל, אבל זה לא לי כרגע השמות שנלקחו מפרקים תלמודיים שונים, אינם ענייננו. מה שמעניין אותי פה, קודם כל התיאור של המצב, ירושלים בסימן נפילה, קריסה, אוקיי? הבתים קורסים, הכנסייה הרוסית שמזכירה לה את הכניסה בויטושה, בסופיה של ילדותו, הכל קורס, לילה, שמיים אפלים. בפינה יושבת אפרת הבת, זיכרונה לברכה, היא בכחול, הכחול הוא כבר צבע של מוות אצל אופק המאוחר, הוא מנגן בחליל, איתן הגנית חליל מופלאה, אגב גם משוררת. והמשפחה, משפחת אופק, האבא, אימא ושתי הילדים, עצים לקראתה בעצם עם החמור, כמו המשפחת העקדה, בשני הנערים, כן, והחמור, כן. הנער, אתם שמים לב, מחפש משהו, איזה קרן משמיים. מוטיב של מחפש כוכב, תכף תבינו את הקשר, מחפש כוכב, מוכר לנו היטב מהסדרה האחרונה והמופלאה הזאת של אברהם אופק, הוא מופיע בעוד ציור יפהפה שלו מהסדרה, כולם זה צבעי מים, גואש, טמפרה, עיפרון, תערובת, אופק היא ידועה מאז 57 עוד, הציור שנקרא השמיים, והשמיים שמיים לאדוני.
אנחנו רואים פה מעמק קדרון, כן, יד אבשלום, זכריה וכולי, בנייני הר ציון, הדורמיציון, אחד מבתי הדורמיציון, בניין הסנאקל, הסעודה האחרונה, של, כן, של ישו, כולם בקריסה. אברהם אופק יודע שימיו ספורים, כבר במצב אובדני, טרמינלי לחלוטין, והאיש הזה קם ומחפש את הכוכב. אני רוצה לקרוא לכם כמה שורות מתוך, ואני אומר את הדברים מתוך היכרות וידיעה ודיבורים שאברהם אופק לא חדל לדבר על זה בימיו האחרונים. מתוך השיר איילת, שמסיים את שירי מכות מצרים, ששם אב ובן ניצבים בין נופי החורבן, כן, שזה ערי אירופה של מלחמת העולם השנייה, וחורבן ערי מצרים, כן, בירת מצרים העתיקה. איילת, שורות נבחרות. עמוד השחר קם, שוב נוצצה איילת, וכגוזל הנה, אך מה הגביע העוף. בראש ימים תבריק, חוצפת ומבוהלת, והיא כוכב ילדה, ובטרם יום תסוף. אבל תמיד, אני מדלג, אבל תמיד, תמיד בין חורבות וטל, אלייך ניבטים כבשיר מכות מצרים, האב והעלמה במחלפות הפטל, מלשון פטל. איילת ליל אמון, עדמה לעוף יגבט, ואת כוכב גוזל, אך מה זוהר ורם, אלייך שוחקים עם רמס ותולעת, האב והעלמה במחלפות הדם. בסדרת ציוריו האחרונה, אברהם אופק שב וחזר למפגש הצפוי בינו ובין הבת המתה. הוא האיש המתה חי, כמו בשמחת עניים. הוא עכשיו הולך לפגוש את ביתו. הפגישה עם הבת, כפי שאתם תראו, היא לא רק בסימן של הכוכב איילת, לחפש את הכוכב האיילת, לראות אותו בשמיים, כן? אלא, כן, אם תקראו, בדרך שני רישומים לא מוכרים של אברהם אופק מתוך עזבונו, תוכלו לקרוא בצד שמאל בצו, קלו עיניי אחותי קלה, זהו והבת ניצבים על ספינת המוות המצרית, כן? בדרך אל המעבר לחיים, במסע יחד, כאשר האחותי קלה, הקלה, חזרנו אל האישה בת, בת אישה שמצאנו אצל זיווה קרונזן בשמחת עניים, עזרה בקדה לחדר רעייתו, כן? כאשר ברישום מקביל אתם רואים אותו מסע נמשך ושם כתוב, האם גם את רואה מה שאני רואה? המשפט הזה הוא עיבוד של אברהם אופק למשפט מאגדות חז"ל ששואל אברהם את יצחק בדרך שלושה הימים המפורסמים לעקדה, האם אתה רואה מה שאני רואה? האם אתה רואה כבר את הר המוריה שם בסוף? מילות, כן, מילות הראייה מזעזעות של מקום, כן, מקום העקדה, מקום הגזרה שצפויה. אם כן, הסיפור של האב והבת, מחלפות הפטל וכולי, הילד בשמיים, כן, עכשיו הם בסימן עקדה גם. אופק זיווג את המיתוסים ואת ההשפעות השונות הללו, כשהוא זוכר מתוך שירי מכות מצרים את השיר הקודם, מכת בכורות, ששם נאמר, ארבע השורות הבאות, בחורי בחורי הבן, עפר כוכב ובכי, נתנו לנו תבל של עושר עז מבכי, עפר כוכב ובכי, הם כותנות הפסים, בלילה בו יושמו שני החרסים, אתם יודעים על העיניים של המת, אבי עליי הוקטונת, אב אני נכון, בחורי ובן זקוני, בחורי ובחור אמון, צנח האב על בנו, ניצב השקט רם, שלמו מכות אמון, עמוד השחר קם. אם כן, אברהם אופק לוקח מאלתרמן את מימד העקדה של מות הבכורים, כן? במכות הבכורות המצריות, כן? מאמץ אותו לסיפור חייו כאשר הוא מזה כבר שנתיים שלוש, למעלה מ-200 רישומי עקדה, הוא אז הוא לא חדל לעסוק בעקדה, ברישומים בעיקר אבל גם בציורים, מחבר את זה לחיבור המסע אל הבת הקלה הזה, שבסימן אותה איילת שמסיימת את מכת, כן, את שירי, שירי מכות של מצרים כאמור, ובעצם מציע לנו כמו בסקיצה הסקיה הזאת את ה, כן, המבט למרומים יחד עם אותה איילה שהיא גם אם תרצו גם אולי הצבי ישראל ואולי גם העיל של הקרן ושל העקדה, כל כולם כהד מאוחר, הד עקיף, הד רוחני עמוק, תשתית משקע של שירת אלתרמן בין השאר. אני מסיים את דבריי
המוערכים בלחץ ההנדגה. בצילום יוצא מן הכלל, לא משמעותו. משמעותו של נתן אלתרמן, שמופיע בתערוכת אלתרמן עכשיו במוזיאון ארץ ישראל. הצלם לא ידוע. הצילום הזה, כמו התערוכה כולה, זכו למאמר יפהפה של ידידי אריה הירשל, שניסה להראות שלא ניתן ליצור תערוכה מאלתרמן, שאלתרמן בחייו הצנועים, ללא הדר הספרייה וללא רומנטיקה של חדר עבודה, כאשר הפנה את גבו למצלמה, וגם כשצילמו אותו תמיד היה מכונס ותראו, הוא לא היה אנטי צילומי, הוא היה אנטי ויזואלי, אנטי אובייקטי, כן? אנטי תערוכתי, אנטי פלסטי חזותי, בכל מה שנוגע, כן, לאפשרות ייצוגו בתערוכה. ונשאלת השאלה, לאור הרמות השונות, ולו גם הבעייתיות, אני מודע לזה, של האמנות הישראלית בבואה אל אלתרמן, וראיתם פחות או יותר, אני נזהר עם הפחות או יותר, כי אולי זה הכל, כן? כל עיסוקה של האמנות הישראלית באלתרמן לא מרגש ולא מסעיר, אם אתם שואלים אותי. להוציא מקרה אופק, אם אתם שואלים אותי. ואני שואל, האם זה חל גם על היחס שבין שירת אלתרמן באמנות? ואני חייב להגיד שלא, בגלל שירת אלתרמן, כמו שאתם יודעים, היא צבעונית כל כך, היא תיאטרלית כל כך. היא כל כך מתמסרת לסצנות גברות עיצוב פלסטי חזותי. אבל אז אני חוזר לתחילת דבריי, ואני רוצה להזכיר לנו שני דברים, שאלף, לא זו בלבד שאלתרמן לא קידם אומנים אליו, לא ביקש אחר אומנים, לא קירב אותם, ולפיכך אומנים לא עסקו כמעט באלתרמן, אלא שה... התקופה הלוהטת האלתרמנית, שמ-48 עד נגיד 60 והתחילת שנות ה-60, זו התקופה של שליטת אופקים חדשים, הפשטה ישראלית והמודרניסטית, הפשטה שדחתה את הקשר עם הליטרטורה, עם הספרותי, שרצתה צורה לשמה לכאורה, ערכים צורניים לשמה, ולפיכך השירה, ודאי ברמתה המגש הכספית שלה, לא הייתה בראש מעייניה וגם לא בזנב מעייניה. ומבחינה זאת אולי זה הסבר ל... קרטוע האומנותי המסוים שיכולתם לחוות פה בכל הקשור לפגישתה של האומנות הישראלית ונתן אלתרמן. תודה רבה לכם.